יש חרקים שלא משנה כמה תחפשו אותם, זה כמעט בלתי אפשרי למצוא אותם, כי הסוואה שלהם כל כך טובה. אז בזמן שאני מדבר, תנסו לראות אם אתם רואים כאן דברים חשודים בתמונה הזאת. אני אספר שבמקור צילמתי כאן שיירה של נמלים, אפשר לראות אותה בצד שמאל למעלה, ותוך כדי שאני מצלם את הנמלים, חתיכה מהסלע התחילה לטייל לידי. זה היה מאוד מפתיע. תסתכלו בצד ימין למטה, אתם רואים שם שני דברים אפורים שנראים קצת כמו מאובנים? היצור הזה זו צורת הזחל של מעופף בשם ארי נמל. צורת הזחל, זאת אומרת שלרוב החרקים יש מה שנקרא גלגול מלא, מתחילים בתור ביצה, מהביצה בוקע זחל, הזחל הופך לגולם ומהגולם יוצא הבוגר. רובנו מכירים את התהליך הזה מפרפרים, אבל זה משותף להרבה מאוד חרקים אחרים, רק שהזחלים שלהם נראים קצת אחרת. ככה נראה הזחל הזה מקרוב. אז אפשר לראות שמעבר לכך שיש לו הסוואה נהדרת, המרקם על הגב שלו נראה בדיוק כמו המרקם של הסלע, אפילו השוליים שלו מכוסים בשערות קטנטנות שגורמות למעבר בין הגוף שלו לסלע להיות יותר הדרגתי, ועל ידי כך מקשות למצוא אותו. כך הוא נראה מלפנים. אפשר לראות שיש לו שתי קבוצות עיניים, אחת בכל צד, ולסתות לאכילת נמלים, כי הוא כמובן ארי נמר. Bye.